אני כהן נג'ח, זה בעברית כהן מצליח. כיום מכהן כחזן מתוך 3 חזנים בעדה השומרונית. אני הדור ה-125 מאהרון, אחיו של משה רבנו. שומרונים הם חלק בלתי נפרד מעם ישראל. שומרונים כיום 700 נפש פלוס, שחצי מהם גר בחולון והשאר גרים בהר גריזים. אף פעם אנחנו בכלל לא נחשוב שאנחנו נעזוב את הר גריזים. הרי היו כמה שלטונות ששלטו, כמה מדינות ששלטו באזור כאן, אם זה טורקים, אנגלים, ירדנים, ישראלים, פלסטינאים, וכל הזמן המשכנו לחיות פה. אני שומרוניה. שומרונים הם כולם ביחד. אצלנו כולם משפחה אחת גדולה. כולם אפשר להגיד בני דודים וקרובים. הדת היא הדבר הכי חשוב. לפעמים קצת קשה, אבל זה עובר. לא חשוב מה. בכל דת יש את הקשיים שלה ויש את היתרונות שלה. יש הרבה פתיחות, אפשר לבלות, אפשר לצאת, אפשר להתלבש, יש חגים נחמדים. חיים בלי צרות זה כמו דג בלי עצמות, אין דבר כזה בלי. צריך תמיד שיהיה משהו שיקשה את החיים, אחרת זה לא היה כך, אין חיים קלים. הבעיה הגדולה של השומרונים היא הנישואים. יש לנו בעיה, יש לנו חוסר בנות. אני וירון זה בני דודים. אצלנו בעדה זה בסדר להיות בני דודים. אנחנו עדה קטנה מאוד, אז זה בסדר שבן דוד ייקח את בת הדודה שלו. חוץ מזה גם תמיד היה אנשים בהיסטוריה שהתחתנו עם בני דודים, וגם היה אחים, אם אנחנו הולכים עוד יותר אחורה. אני הייתי נאלץ לתת את הבת שלי לבן אחותי. אני יודע שזה בעיה, אבל מה לעשות? אני לא מסכים לתת את הבת שלי לבן אדם זר, כשהוא לא שומרוני. ואני גם דואג לאחותי שהיא תחתן את הבן שלה, לכן הייתי נאלץ לתת לה גם את הבת שלי. למשל, יש לי בת אחרת ויש לי בן, אני לא מוכן לחתן אותה, אלא עד שאני אדע מה עתידו של הבן שלי. אני גם רוצה כלה לבן שלי, אז אני אתן אותה למישהו שגם ידאג להביא לי או להמציא לי גם בתמורה בת לבחורה לבן שלי. גם אני רוצה לשמוח, גם אני רוצה לעשות בית לבן שלי. נישואים בין משפחה זה מביא מחלות. אבל אם כולם עובדים על זה, אז למה שאני אלך נגד הזרם? אני אזרום איתם. אני צודק או לא צודק? אני לא מוכן לחתן את הבן שלי עם בחורה זרה. קודם כל אני נגד, ועוד משהו שהוא כהן והוא הולך להיות כהן, גם אני בונה לו עתיד להיות גם חזן, וכן, באמת. אני בונה לו עתיד, מלמד אותו להיות גם חזן, ואצלנו במשפחה זה הולך מדור אל דור, מאבא שלי לי וממני לבן שלי. ואני לא מוכן שהוא יתחתן עם בחורה זרה. אם זאת יהודייה או אוקראינית או מוסלמית או שום בחורה אחרת. אלא רק עם שומרוניה.
לצידי. יש לי רק דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם. והתגיירה, ועכשיו כאילו יהודיה. כשאישה מקבלת מחזור בעדה, אז היא צריכה קודם כל להתנתק מכל הבית. היא לא יכולה לדרוך על שטיח, היא לא יכולה לגעת בברז, היא לא יכולה לגעת בילדים שאלה אם כן היא נוגעת בילד, אז הילד צריך ללכת ולטבול באמבטיה מכיוון שהוא טמא. אני הייתי בדת כל כך הרבה שנים, שהיה אפילו אסור לי, את יודעת, לא לענות לטלפון, לא לשמוע רדיו, לא לצאת בחוץ, מחוץ לבית, רק בחצר להיות ולא לצאת מחוץ. תגידי, אני יכולה להמשיך את החיים האלה? שמה עברתי ליהדות? רק בשביל להיות חילונית, תאמיני לי. אני לא מסוגלת לשמור שבת. אני חייבת הים בשבת, ואני חייבת לצאת ימי שישי בשבת, לא מתאים לי. רוצה להיות חופשייה, לא פה אני בחתונה שלי עם האחיות שלי, עם אורנה וסופי. בגיל 24 הכרתי את החבר שלי. באתי לאבא שלי ואמרתי לו שיש לי חבר יהודי שאני מאוד אוהבת. אבא שלי, התקווה שלו היחידה הייתה שלפחות הבת השלישית תהיה בעדה ולא תעזוב, הוא לא ציפה לזה. הכי חסר לי זה הר גריזים, כי זה המקום שאנחנו האמנו בו, וזה מקום שהיינו הולכים אליו פעמיים בשנה, וזה בית, זה בית שלי, וזה משפחה שלי, והיום באמת זה אחרת. הנה, אני פה. אישה שיש לה חבר מחוץ לעדה, חייבים להרוג אותה. לרגום אותה באבנים, למשל. אני קורא לזה שרדות. Those who left the community, I tried to omit their name by black ink because they are nothing for me. They finished to be anything for us. We tried to forget him or her. Why we are interested about them? They didn't want to be Samaritans, so we didn't want to think about them. כבר מישהי עזבה את העדה וחזרה והם לא קיבלו אותה. הם לא קיבלו אותה בגלל שמי שעוזב לא מקבלים אותו חזרה. ממש לא. לצערי. את מאושרת עכשיו? אם אני מאושרת, למה את מתכוונת מאושרת? שעזבתי את הדת? אני שואלת אם את מאושרת. בכלל, כללי? כן, מאושרת. אני אגיד שלא. מאושרת, כן.